שלום לכולם, אני סגי, ואנחנו בפתרת הקופסה נעשה סקירה לשעון של חברת שיומי, Amazfit Beep S, שעון שאני אישית ממש אוהב אותו, הוא שעון די פשוט, אבל הוא נותן בדיוק את מה שצריך, והוא עולה ממש זול. הדגם הקודם שלו זה אחד השעונים החכמים שהכי אהבתי והכי משתלמים, יותר נכון, יותר שעון ספורט מאשר שעון חכם. הדגם הזה, הם גם הוסיפו לו GPS מובנה, אז כך שבכלל הוא מתאים לספורט, וגם הוא מאוד זול, אפילו שהוא יחסית חדש. אבל האם הוא יהיה טוב באמת, יהיה מוצלח כמו הדגם הקודם, או אפילו יתעלה עליו? בואו נגלה ביחד. פתיח ומתחילים. Open up to me, don't give up so easily. אז את השעון של שיומי, דגם Amazfit Beep S, הזמנתי מאליקספרס, הוא עלה לי 160 שקלים והגיע תוך 3 שבועות. בואו נפתח את הקופסה, נראה מה קיבלנו, וגם אחרי זה נעבור על המפרט של השעון. אוקיי, צריך סכין כמו שאנחנו אוהבים. אוקיי, זה בא בתוך קופסה. והנה השעון שלנו. איך אני אוהב את הצבע הזה? ממש אני אוהב את הצבע הזה. בואו נוציא אותו ונראה מה יש עוד חוץ מזה. אוקיי, אז הכל נמצא פה. אוקיי, יש לנו פה ספר הוראות. בואו נראה את זה גם בסינית ואנגלית. כן, יש לנו בהרבה שפות, כמו שאתם רואים, יש לנו פה את התפריט. יש צרפתית, סינית, רוסית, ערבית ועוד כל מיני שפות שאנחנו אוהבים. חוץ מזה, זה המתן שלנו, מעניין אותי איזה. אוקיי, זה המתן, כן, עם התושבת הזאת, זה תמיד כמו הדגם הקודם, אותו מתן, יפה. אוקיי, אז בואו נשים אותו בצד. אוקיי, זה השעון שלנו, יש לנו פה את המדבקה, שככה נראה ה-Watch Face הראשי שלנו, בואו נוציא אותה, בום, יפה. וואו, תסתכלו את ההבדל, יש לי פה את השעון של ה... טיק וואץ' פרו 3, תראו איזה הבדל בגדלים, איזה קטע, זה פשוט שתי שעונים עולם אחר. אוקיי, אז אחרי שראינו את השעון אני רוצה שנעבור על הנתונים שלו. נתחיל מזה שיש אותו חוץ מהצבע האפור הזה, יש אותו בצבע שחור או צבע ורוד או צבע שחור עם כתום. יש לנו מסך בגודל של 1.28 אינץ' ברזולוציה של 176x176, מסך TFT, שאני אישית אוהב את המסך הזה כי הוא מאוד חסרוני. כמובן אבל שהוא לא חד כמו מסך אמולד, אבל עדיין בשמש רואים בו טוב. יש לנו בשעון בלוטות' 5.0, יש לנו סוללה של 200 מיליאמפר שאמורה להספיק לנו לעד 40 ימי שימוש. כן, שמעתם נכון, עד 40 ימים. זה אחד היתרונות של השעון הזה בעצם. עוד יתרון גדול של השעון הזה זה המשקל שלו, פשוט לא מרגישים אותו. השעון הזה בעצם שוקל רק 31 גרם יחד עם הרצועה, אז ככה שאפשר ללבוש אותו לאורך זמן מבלי להרגיש אותו, וכמובן גם לישון איתו, וזה לא יפריע לנו בכלל. השעון עמיד למים עד לעומק של 50 מטר, כמובן שמדובר במים מתוקים. יש לנו גם GPS מובנה, שזה בעצם החידוש מהדגם הקודם. יש לנו 10 מצבי ספורט, יש לנו גם מצב Always on Display, יש לנו עברית מלאה, יש לנו את הרצועה הזאת שהיא מסיליקון, שאפשר להחליף אותה לאיזו רצועה שאתם רוצים, הקליפסים האלה אתם פשוט לוחצים וזה יוצא, כל רצועה בגודל של 20 מילימטר תתאים לנו פה, וכמובן שיש לנו מעקב אחרי המדדים שלנו, ניטור שינה, התראות וכל שאר הדברים שאנחנו מכירים מהדגם הקודם. אז בואו נשים אותו על היד ונראה איך הוא נראה, בואו נחליף אותו מהשעון הגדול הזה, ואני גם ארגיש את ההבדל, כי זה הבדל ענקי במשקל, אני גם רוצה לשים אותם אחד ליד השני, שתראו את ההבדל. תראו את ההבדל שהם אחד ליד השני, פשוט כמו אבא ובן, ממש הבדל ענקי, ובואו נשים אותו על היד. אוקיי, אז ככה הוא נראה על היד, אני ממש אהבתי, את האמת הרצועה אני פחות אוהב, היא לא מרגישה הכי חוטית, אבל יש לי מלא רצועות אז אני אחליף. בואו נראה אם הוא נדלק לנו. כן, אני הרגשתי רטט, בואו נראה אם זה נדלק. אוקיי, אז יש לנו פה את הקוד של האפליקציה, בעצם צריך לסרוק אותה ולהוריד, ואז השעון התחיל לפעול. דבר הכי שאני פחות אוהב בשעונים האלה זה שרשום פה את ה-Amazfit, משום מה הם עושים את זה בכל השעונים, אתם רואים פה למטה. לא יודע למה הם עושים את זה, אבל יש לנו את זה. טוב, אז מה שאנחנו לעשות זה בעצם למשהו כמו חודש לבדוק אותו טוב טוב ולחזור אליכם עם המסקנות והתוצאות שלי. אז בואו נעבור לסקירה. אז אחרי שימוש של שבועיים בשעון של Amazfit Beep S, זה מה שאני חושב עליו. נתחיל מהמערב והעיצוב שלו. לדעתי השעון ממש יפה, ואם טיפה הם יגדילו את המסך ויורידו את הכיתוב הזה של Amazfit, אז בכלל הוא יהיה מושלם. מה שאני ממש אוהב בשעון הזה זה את הנוחות שלו. השעון פשוט קל ונוח ולא מרגישים אותו על היד, בגלל זה גם אפשר לענוד אותו לאורך זמן. לאורך זמן רצוף כמובן, אפשר גם לישון איתו בכיף והוא לא מפריע, בכלל לא מרגישים אותו. ונעבור למסך שלנו, יש לנו מסך בגודל של 1.28 אינץ' ברזולוציה של 176x176, זה מסך של TFT, זה לא הרזולוציה הכי חדה ולא הצבעים הכי טובים, אבל אני ממש אוהב אותו, בעיקר כי הוא גם חסרוני בסוללה וגם אפשר לראות בשמש ממש טוב, ולא יודע, לפי דעתי גם זה מספיק, תראו, זה די ברור ודי חד, מה צריך יותר מזה, תראו ככה זה נראה הצבעים,
זה בסדר, מבחינתי זה מאוד בסדר, זה הדבר הכי כיף שאתם לא צריכים להטעין את השעון כל יום, ותחשבו על זה, במקום להטעין את השעון כל יום, אתם בעצם מטעינים אותו פעם בחודש. אז ככה שלמרות שהצבעים פה לא הכי חדים, זה לפי דעתי עדיין יתרון, בגלל שנותן לנו סוללה אורך הרבה זמן, וגם כמו שאתם רואים, זה לא כזה גרוע, לא יודע, אני אישית כן אהבתי זה, אתם רואים, יש צבעים, זה אולי לא הצבעים הכי חדים והכי ברורים, אבל עדיין אתם יכולים להבין הכל, כמו שאתם רואים גם הכל בעברית, יש לנו גם את הצבעים של האייקונים והכל פה בעברית, אז ככה שלפי דעתי המסך פה הוא ממש טוב, ואני מעדיף מסך שנותן לנו, בכלל שעון שנותן לנו חודש סוללה, מאשר שעון שנותן לנו צבעים יפים וחלקים וברורים, אבל כל יום צריך להטעין אותו. כמו שאתם רואים יש לנו גם Always on Display, ויש לנו את כל הפרטים, כי זה בעצם עובד על השתקפות, זה בעצם אותו דבר כמו המסך הראשי, רק פשוט שהמסך נחבא, זה טיפה יותר מוכשך, אבל עדיין רואים את כל הפרטים. בואו נחכה כמה שניות כדי שנראה את זה בדיוק, הנה. אתם רואים, ככה זה נראה, Always on Display. יש לנו פה את כל הפרטים, כמו מסך רגיל, שזה יתרון ענקי מבחינתי. יש לנו שני דרכים להאיר את המסך. הדרך הראשונה היא פשוט להרים את היד לכיוון שלנו, כמו שאתם רואים, המסך נחבא. והדרך השנייה זה לחיצה על הכפתור. זה לשתי דרכים להאיר את המסך, לחבות את המסך, יש דרך אחת, פשוט לתת לו לחבות לבד. זה לוקח כמה שניות, אתם יכולים להגדיר כמה זמן, אני עשיתי שזה יהיה או 5 או 7 שניות, משהו כזה, אפשר להגדיר 5, 7, 10, 15 שניות, אז ככה שזה ממש טוב, הייתי מעדיף שיהיה אפשר גם לחסות ושזה די יחבא, אבל כמו שאתם רואים, זה לא עובד, אז חבל שזה לא מחבא את המסך, אבל זה מה יש. ונעבור לכפתור של השעון, הכפתור מתפריט כמו שראיתם, להאיר את המסך, וגם לכניסה לתפריטים שלנו, כל התפריטים, כל מה שיש בשעון, וגם לחיצה ארוכה, מפעילה לנו, אני עשיתי שזה יפעיל לנו את מצב ספורט, אבל אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים, אתם יכולים להגדיר שלחיצה ארוכה תעשה מה שאתם רוצים, וכמו שאמרתי, לחיצה על הכפתור מביא אותנו לתפריט הראשי, שפה יש לנו הכל, יש לנו את המצב, זה בעצם הצעדים שעשיתי היום, זה בעצם המרחק שהלכתי, קלוריות ומשהו שאין לי מושג מה זה, כמה זמן ישבתי או משהו בסגנון הזה. החלקה ימינה מחזיר אחורה, קצב לב, זה בעצם הדופק שלנו, בואו נמדוד יחד עם המודד דופק המקצועי שלנו ונראה האם זה באמת מדויק או לא. אוקיי, אז הפעלתי את המודד דופק המקצועי וגם את השעון ביחד, בואו נראה כמה יהיה בשעון וכמה יהיה במדופק. אוקיי, אז בשעון זה 93 ובמדופק זה 93 גם, אתם רואים, תראו איזה יופי, בדיוק אותו דבר, אז ככה שהוא מאוד מאוד מדויק, ויש לנו פה עוד פרטים. אתם רואים, יש לנו פה את המנוחות, את הפעמים שזה מדד, ועוד הרבה הרבה פרטים של המרווח קצב לב, שריפת שומן, יפה. חוץ מזה, יש לנו את הפעילות, שזה בעצם מצבי ספורט, יש לנו ריצה, הליכון, רכיבה, רכיבה מקורה, סגנון חופשי שזה משקולות, יש לנו הליכה, שחייה במים פתוחים, שחייה בבריכה, אליפטיקל, יוגה, קפיצה בחבל, בדמינגטון, שאין לי מושג מה זה, זה כמובן משהו שהסינים אוהבים, פחות אנחנו, יש לנו טניס סולחן, יש לנו קריקט, כדורסל, כדורגל, מכשיר חתירה והיסטוריה פעילות, יש לנו גם הגדרה, שאתם יכולים לעשות השעיה אוטומטית, שזה יפסיק את הפעילות אוטומטית, אם זה מרגיש שאתם הפסקתם, פה יש לנו התרעת קצב לב, ובואו נראה מה זה, היסטוריית פעילות, אוקיי, אז זה מראה לנו את ההיסטוריה, הנה, אתם רואים, זה כל ההליכות שעשיתי בימים האחרונים, יפה. מאוד יפה, אז כך שיש לנו הרבה מצבי ספורט וגם המצבי ספורט מאוד מדויקים וה-GPS פה פשוט מעולה, מאוד מדויק, יש פה GPS מובנה, אז כך שהוא עובד ממש טוב, בכלל כל המדדים כמו שראיתם ממש ממש מדויקים. בואו נראה את המזג אוויר, זה המזג אוויר שלנו, כמה קרינה, כמה לחות, מה יהיה בימים הקרובים, יפה, אז כך שיש לנו פה הרבה פרטים, בואו נראה מה יש לנו פה עוד, שעון מעורר, שעון עצר, סטופר, יש לנו מצפן, יש לנו את המוזיקה שבעצם אתם יכולים לשלוט על המוזיקה כמו שלט רחוק, להעביר שירים, להגביה שירים, המוזיקה שאתם שומעים בטלפון כמובן דרך בלוטוס, שעון עולמי שאתם יכולים לבחור כל מיני מדינות שאתם יכולים לראות את השעה בהם, טוקיו וכל מיני כאלה, אפשר לבחור את זה באפליקציה, נגיע לאפליקציה בסוף, יש לנו את הפאי שזה בעצם עוקב אחרי ההתקדמות שלנו ומראה אותנו גם ביחס לאנשים אחרים, אתם רואים כל יום זה מראה לנו את ההתקדמות, זה נחמד, זה משהו של שיומי, יש לנו הגדרות, יש לנו עיצוב מותאם שזה בעצם ה-Watch Faces שלנו, יש מלא ובאפליקציה בכלל יש הרבה, אז ככה שה-Watch Faces פה זה ממש ממש אהבתי, כי באמת יש הרבה והרבה פרטים, יש לנו את להגדיר את הלחצן לחיצה ארוכה כמו שאמרתי, יש לנו את הבהירות, התר מכשיר זה שאתם לוחצים זה בעצם, וואו זה חזק, בעצם הטלפון מצלצל כמו Find My Phone בעצם, הודות, רגולריטי, פחות מעניין.
ושאתם מחליקים לימין או לשמאל, זה בעצם כל הקיצורים, יש לנו פה את המזג אוויר, יש לנו את הדופק, יש לנו את הצעדים, ושליטה על המוזיקה, זה בעצם הכל, אפשר להוסיף פה עוד דברים. שאתם מחליקים לכיוון למטה, זה בעצם הקיצורים, יש לנו אפשרות לנעול את המסך, שבעצם אי אפשר, הוא לא מגיב, את רק לחיצה על הכפתור. יש לנו מצב לילה, יש לנו את השליטה על המוזיקה, יש לנו את הבהירות שלנו, אני עושה תמיד שזה הכי גבוה, הכי טוב, וזה הכל פה. ושמחליקים לכיוון למטה, זה ההתראות שלנו. הנה, יש לי פה התראה מיוטיוב, כמו שאתם רואים, העברית פה היא טובה. החלקה ולחיצה זה למחוק, ויש לנו פה, הנה, זה ההודעה מהוואטסאפ, מי שיבוא לקחת חבילה, למחוק, מדבקה, אתם רואים שזה, שאתם שולחים לכם מדבקה, זה רושם מדבקה, לא מראה לכם אותה, אבל זה בסדר. בואו נראה מה יש לנו פה, הנה, ככה נראים אימוג'ים, אתם רואים פה את הקשקוש הזה, זה אמור להיות אימוג'ים, זה בדיקה שאני עשיתי, שלחתי, בואו נראה מה עוד שלחתי, אמא שולחת עם אימוג'ים, איפה המאמי שלי, מאמן. חוץ מזה, בוקר טוב, ועוד, הנה אתם רואים, זה מראה את כל ההודעה, הזכר שההודעות פה וההתראות פה הן ממש ממש טובות, הנה מדבקה, ככה זה נראה, כמו שאמרתי לכם, בואו נמחק, ואין התראות חדשות, הזכר שההתראות פה ממש טובות, גם אם יחסית ארוכות, הזכר שרואים הרבה, גם אם מיילים וגם אתם בעצם בוחרים באפליקציה במה לקבל את ההתראות, הזכר שההתראות פה הן ממש טובות, העברית ממש טובה וברורה. כמו שאמרתי לכם, אין אפשרות לראות לא אימוג'ים ולא תמונות, אבל את הכתב, הכיתוב, הכל יוצא ברור, וגם כשמתקשרים אליכם, הזכר הזה נראה, רשום את השם של מי שמתקשר, ואפשר או להשתיק את השיחה או לנתק את השיחה, אי אפשר לענות ולדבר כי אין לנו מיקרופון בשעון הזה, הגיוני. השעון הזה גם עמיד במים עד 50 מטר, הזכר שאפשר לשחות איתו, וכמו שראיתם במצבי ספורט, יש לנו שחייה במים או בבריכה, הזכר שזה יכול גם למדוד לנו את השחייה, וזה מאוד מעולה. זאת, כמו שאתם רואים, חלפתי את הרצועה, כל רצועה בגודל של 20 מילימטר תתים פה, אני אישית ממש אהבתי את הרצועה הזאת, זה גם בא יפה עם הצבע הזה של השעון, אז ככה שזה ממש ממש מתאים. ובואו נעבור לאפליקציה של השעון, זאת אפליקציה, אפליקציה של זאפ, כמו שאנחנו מכירים מהרבה שעונים של Amazfit. זה המסך הראשי, כמו שאתם רואים זה מסקרן את הנתונים, כבר יעלה כל הנתונים. הנה זה התעדכן, אז הנה זה כמו שאמרתי לכם הפאי, זה מראה לנו את ההתקדמות שלנו, את הכושר שלנו וגם איך אנחנו ביחס לאחרים. יש לנו את השינה, קצב לב, את המשקל, יש לנו את ההיסטוריית אימונים, כל מיני כלים שלי שאתם יכולים בעצם, זה המצב הספורט, שעון מעורר, פתיחת מסך, זה בעצם סוג של הגדרות. זה הצעדים שעשיתי היום, זה הקלוריות, איכות נשימה בשינה, אין מספיק נתונים. אוקיי, פרופיל, זה בעצם השעונים שמחוברים, פה אתם יכולים להגדיר פני שעון, פה יש לנו הרבה יותר watch faces בשעון ואתם יכולים דרך פה להעלות את אדם לשעון בעצם. הנה, אתם רואים, יש פה מלא, כל, גם כל יום מתווסים עוד, אז ככה שאף פעם לא יהיה לכם חסר, תמיד יש פה הרבה. כמו שאומרים, הכל ברור וחד, צבעוני, יפה, ה-watch faces פה לא יהיה לכם חסר, פתח נעילת מסך, יש לנו שיחה נכנסת, תזכורת לאירוע. שיחה נכנסת זה אם אתם רוצים שיהיה לכם בשעון את השיחה, כמובן שכן, אז חייב לסמן את זה כמובן. תזכורת לאירוע, זה בעצם אם אתם רוצים לשים לכם תזכורת לאירוע, כמו שזה נשמע בדיוק. יש לנו שעון מעורר, אם אתם רוצים לקבל שעון מעורר, התראות יישום זה בעצם איפה אתם רוצים לקבל התראות, אני עשיתי וואטסאפ, מסנג'ר, ג'ימייל, טרו קלר ויוטיוב, יוטיוב סטודיו, אתם יכולים להוסיף פה מנהל יישומים, ניהול יישומים. התרת מנוחה זה בעצם אם אתם יושבים יותר מדי זה מטריע לכם, ביטלתי את זה כדי מעצבן. בואו נראה משהו מאוד, מסרון נכנס, זה בעצם SMS, כמובן שכן. התראת יעד, זה בעצם אתם יכולים להגדיר את היעדים שלכם, אני עשיתי 8,000 צעדים. מציאת שעון זה פיין מהפון כמו שאמרנו, גלוי זה אם אתם רוצים שאנשים אחרים יוכלו לאתר את השעון שלכם, אין צורך בזה. נתונים בזמן אמת, מיקום צמיד, יד שמאל. להרים את היעד זה בעצם זה שאתם מרימים והשעון נדלק, כמובן שכן. שפה, אתם יכולים פה לשנות את השפה, כמובן שאנחנו בעברית, אז עברית, וראיתם כל השעון הוא בעברית בעצם. עכשיו יש זיהוי קצב לב, עשיתי זיהוי קצב לב אוטומטי, זה בעצם אומר שהוא כל כמה דקות ימדוד לכם את הדופק, ואם הדופק הוא חריג יותר גבוה, זה יתריע לכם על זה. צלצולים, זה צלצול ברירת מחדל, זה בעצם הרגיל. אפל ברקע, כמובן שכן, אתם צריכים לאשר את כל האישורים כדי שהכל יעבוד, השעון העולמי שאתם בוחרים איפה אתם רוצים לראות שעון, מזג אוויר, עדכונים, וזה הכל פה, בואו נראה אם יש לנו פה, דף הבית, ראינו, בריאות,
כן, פה אתם יכולים להגדיר מטרה, להוסיף חברים, ואז בעצם לעשות תחרויות ביניכם, אז זה מאוד נחמד. וזהו, זאת היא אפליקציה בגדול, אפליקציה מאוד נוחה, ראיתם, יש פה הרבה הרבה נתונים, הרבה אפשרויות, ממש אהבתי את זה, האפליקציה פה ממש ממש טובה. ואחד היתרונות של השעון זה המשקל שלו, המשקל הקל שלו, כמו שאומרים, שוקל 31.3 גרם, שזה ממש ממש ממש, אבל ממש קל. רק לשם השוואה, אני אשים פה את השעון של ה-TicWatch Pro 3 שבדקתי לא מזמן, ותראו את ההבדל במשקל. אתם רואים, זה שוקל 61.4, שזה כפול מהמשקל שלו. אז כך שזה יתרון מאוד גדול של השעון הזה, שהוא מאוד קל ונוח, אפשר לבוש אותו לאורך זמן, לישון איתו ולא מרגישים אותו. אז לסיכום, השעון של Amazfit דגם BPS הוא שעון פשוט מעולה. אין ספק שהוא הרבה יותר טוב מהדגם הקודם שלו, שגם הדגם הקודם היה מעולה. ה-GPS פה מאוד מדויק, ובכלל כל המדדים בשעון הזה מאוד מדויקים, כמו שראיתם, המדידת הדופק מאוד מדויקת. והיתרון הכי גדול זה סוללה, סוללה פשוט גדולה שמספיקה לחודש. תחשבו מה זה כיף זה לטעין פעם בחודש ולא פעם ביום יומיים, זה יתרון מאוד מאוד גדול. עוד יתרון מאוד גדול שלו זה הנוחות שלו, השעון הזה פשוט נוח על היד, אתם לא מרגישים אותו, מאוד קל, אתם יכולים פשוט ללבוש אותו, לענוד אותו תמיד, לישון איתו ואתם לא תרגישו אותו, שזה יתרון מאוד גדול משעונים אחרים, כי בדרך כלל השעונים חכמים הם הרבה יותר כבדים. אז זה יתרון מאוד גדול, זה בסוללה, זה היתרונות הכי גדולים שלו. כמובן שיש קצת פשרות, כי בכל זאת זה שעון יחסית זול, אז המסך הוא לא מסך המולד, אבל אני אישית ממש אוהב את המסך הזה, כי המסך הזה מאוד חד וברור, ויש לנו גם always on display, שאתם יכולים לשים בכיף ולא לחשוב שהסוללה תיגמר לכם אחרי יום, אז ככה שלי אישית המסך פחות מפריע, יש כאלה שכן יפריע להם, לי זה לא מפריע, אני מעדיף את היתרונות שלו על החסרונות, כי שוב, סוללה כזאת היא ענקית, הנוחות שלו, הדיוק שלו, זה פשוט מדהים במחיר כזה. תחשבו, פחות משהו כמו 160 שקלים, אתם מקבלים פה שעון מאוד מאוד טוב ומאוד יפה, וגם מאוד איכותי. אז אני שם לכם את כל הכישורים בתיאור של הסרטון, כישורים גם לשעון וגם לרצועות שאני אישית ממש אהבתי. תרשמו לי בתגובות מה דעתכם על השעון הזה, ומה אהבתם בו ומה פחות אהבתם בו, ובכלל, מה דעתכם עליו בכללי, ואני אראה אתכם בסרטון הבא. שיהיה לכם יום קסום ורק טוב. ביי!